זאת הישג של התוכנית שלך. אני לא יודע מה בקשר לתחקירים, אבל שניים אתה מכניס לכנסת. הגברת שלי יחימוביץ', ערב טוב לך. ערב טוב. אנחנו שמחים א' שבאת לאולפן. רק לגבי השמות שהזכרתם, אני לא מתכוונת לומר שמות כאלה ואחרים, והשמות הם על אחריותכם בלבד, בוודאי ככל שזה נוגע למפלגה שאני עומדת בראשה. כמעט רציתי, היה לי על קצה הלשון להגיד לך, שלי, די, עזבי את זה, אבל זה לא, בסדר גמור. אנחנו עוד לא יודעים, הרי כולם בסימן שאלה, האם אולמרט ייכנס למרוץ או לא ייכנס למרוץ. אם אולמרט ייכנס למרוץ, אז הסקרים מנבאים טלטלה כזו בקולות המרכז, טלטלה אחרת. איך את נמצאת במתח, האם ייכנס או לא? תראה, הסוגיה כאן היא לא פוליטית, הסוגיה היא סוגיה עקרונית, ואני חושבת שרביב יוכל להעיד שמיום שהייתי חברת כנסת והתברר שאולמרט מסובך עד קצה ראשו בפלילים ובאין ספור חקירות ובמעשי שחיתות, הייתי אופוזיציה מאוד מאוד קשה לאולמרט, וגם לעובדה שלא די בזאת שהוא נחשד, נחקר ואחר כך גם הואשם וגם הורשע, אלא גם רמס באופן עקבי את מוסדות שלטון החוק. הוא פשוט עבד באופן פעיל נגד הפרקליטות, נגד המשטרה, נגד בתי המשפט, והייתי אז מאוד מאוד חדה כלפיו, ואני לא מתכוונת להפסיק להיות חדה היום לצרכים פוליטיים כאלה ואחרים. אז נראה לשאול אותך, מה המשמעות הפוליטית של העמדה הערכית הזאת שלך, היא שבשום מקרה את לא יושבת בקואליציה עם אולמרט, לא כמי שמרכיבה אותה ולא אם הוא מרכיב אותה, את לא יושבת עם אולמרט באותה ממשלה? לא, יש, קודם כל אני לא מאמינה שאולמרט ייכנס, ואם הוא ייכנס למערכת הבחירות הזאת, זה מאוד יעזור לנו לחדד את העמדה שלנו בנושאי שלטון החוק. אוקיי, בסדר, העמדה ברורה, השאלה אם יש לה, אם את מנפיקה ממנה, גוזרת ממנה מסקנה פוליטית. כי למשל, נתניהו, כל מי שמנסה לשכנע אותך לעשות חרם על נתניהו, ולהגיד, לא תיכנסי לקואליציה עם נתניהו, את אומרת, לא, אני לא אגיד את זה, זה לפי עמדות וכולי. פה, את אומרת, זה קלה ונחרצה עם מי, עם האדם הזה, אני לא יושבת באותה ממשלה? אני לא מתכוונת להטיל וטו על קואליציה עם שום מפלגה, לרבות מפלגות שאני מסתייגת מהן. גם לא עם אולמרט. לא מתכוונת להטיל וטו על שום שם ועל שום מפלגה. יש שם אחד שאני מוכנה להטיל הווטו כאן באולפן, זה מיכאל בן ארי, אוקיי? אבל בזה נגמרים סימני הווטו שלי. אני חושבת שזאת טעות פוליטית מאוד מאוד גדולה ואני לא אגרר למקום הזה. מותר לי להביע עמדה ערכית בעת מערכת בחירות ובכלל, ואת העמדה הזאת אני מביאה כבר יותר משש שנים. איך אפשר ליישב את הסתירה הזאת בין עמדה ערכית חדה לבין נכונות לשבת עם אותו בן אדם בממשלה? זאת אומרת, אם זאת המשמעות של עמדתך כמו שהבנתי אותה, זה בעצם אומר שאת כפוליטיקאית לא מוכנה לתרגם למעשים את העמדות שלך. חס וחלילה, העמדות שלי תמיד תמיד יתורגמו למעשים. Okay. יש לי דרך אידיאולוגית מאוד מאוד ברורה. יש לי סדר יום מגובש שאני משמיעה אותו כל הזמן. הבחירות האלה הולכות להיות בחירות אידיאולוגיות, על סדר יום הפוך ביני ובין נתניהו, על אופי דמותה של החברה הישראלית. אני חושב שמפלגת העבודה מעולם לא הייתה כל כך מוגדרת מבחינה אידיאולוגית, ובכל זאת מותר לי להוקיע תופעות, ערכים, אנשים, ופוליטית לא להטיל וטו בדיעבד על קואליציה כזו או אחרת שתורכב, ואני מבקשת מהציבור לסמוך עליי שאני אעשה את הבחירה הנכונה, ישרה, ערכית ואידיאולוגית, ואני לא אחמם כיסא. כבר הוכחתי את הדבר הזה בעבר, סירבתי לקבל את תיק התמ"ת בממשלת נתניהו, כי לא הסכמתי להצטרפות של מפלגת העבודה בראשות ברק. אני לא רוצה לדבר על הקואליציה, אבל מדובר היום... אבל אני כן מבקשת שישפטו אותי על פי המעשים שלי, פשוט מאוד. אבל מדובר, אני לא מדבר עכשיו על הקואליציה בממשלה, אבל מדובר על ניסיונות של חיים רמון, של אחרים, לנסות לחבר את הגוש המרכזי לגוש אחד על מנת להתמודד מול נתניהו, כי אחרת לא מאמינים שתהיה הצלחה. ואז מדברים על זה, האפשרות שבאמת יהיה ויכוח, מי יעמוד בראש כמובן, יהיה מספר אחד הזה, אבל לאחד את זה. בשום צורה לפני הבחירות, את לא רואה אפשרות שאת תחדי עם גוף שמוביל אהוד אולמרט. טוב, חד משמעית לא. חד משמעית, התשובה על זה היא חד משמעית לא. ואני רוצה להגיד לך עוד משהו. אני יודעת שהדיבור על גוש ימין וגוש שמאל הוא דיבור מקובל שרגילים לדבר אותו כל מערכת בחירות, וגם אנשים רגילים נפשית להסתופף תחת קריאת השבט הזאת. זה לא נכון. הבחירות האלה לא יהיו בחירות בין גושיות רגילות. ואנחנו עושים סקרי עומק ואנחנו רואים כל הזמן 5 מנדטים בתוך הליכוד, שהם אנשי ימין רך, הם מכנים את עצמם חברתיים, והם מתלבטים בין נתניהו וביני, ואני לא מוכנה לוותר עליהם.
שלהם. אני לא מוכנה לקבל את החלוקה בין גושית רק סביב הרעיון של שתי מדינות לשני עמים או של ארץ ישראל השלמה, ואני אעשה הכל כדי שהבחירות האלה יהיו בחירות על כלכלה, על חברה, ולשאלה הקונקרטית, אתה רוצה לשאול אותי שאלה פוליטית בסופו של דבר. אני עושה כל הזמן בדיקות, האם יש כאן תצריף כלשהו של שלם שהוא גדול מסכום חלקיו. רוב התצריפים יוצרים שלם שהוא קטן מסכום חלקיו. לכן זאת גם איוולת פוליטית. יש תסריטים בודדים ביותר. את מדברת על ריכוז כל הגופים האלה במרכז. כן, יש תסריטים מאוד מאוד בודדים, אני לא רוצה להרחיב עליהם כאן, אבל הם בטח לא התסריט שאתה הזכרת, שיוצרים משהו שהוא מעט יותר גדול מסכום חלקיו. רוב הצירופים האלה, שאולי יש אנשים שנחשפים להם, אבל אחרים חשים דחייה כלפי הצירופים האלה. זה דבר מאוד אמביוולנטי. רוב הצירופים האלה יוצרים משהו שהוא יותר קטן מסכום החלקים שלו, ולכן עוד לפני שהתחלנו לדבר על אידיאולוגיה, אפילו פוליטית זה לא נבון. אבל אני רוצה לשאול אותך, את היום מציגה עצמך כמועמדת לראשות ממשלה. השאלה אם את מרגישה בשאלה על התפקיד הזה, אני לא מצפה ממך לתשובה שהתשובה היא לא, אבל בעצם אני מניח שהרקע המקצועי שלך, ההכשרה שלך, הרזומה שלך, בטוח מכשיר אותך להיות שר תמ"ת, שרת עבודה, ואולי אפילו יגידו שרת אוצר, תפקיד מאוד מאוד בכיר. השאלה אם ראש ממשלה, מישהי שמעולם בעצם לא ניהלה מערכות גדולות, לא הייתה מעורבת בנושאים מדיניים, ביטחוניים רמים, לא ישבה בקבינט, לא בקיאה, לפחות ברמה גבוהה בנושא האיראני או הפלסטיני, היית יכולה להיות ראש ממשלה במדינת ישראל להיות על הכפתור? קודם כל אני רוצה להרגיע אותך שאני מאוד בקיאה גם בנושא האיראני, בכל הנושאים המדיניים והביטחוניים, והבחירה שלי בסדר יום כלכלי וחברתי היא בחירה מודעת ואידיאולוגית ומאוד מאוד ברורה. אני יודעת מה אני עושה. לא במקרה נקלעתי למקום הזה. אני הולכת איתו כשהוא פופולרי, כשהוא לא פופולרי. אני חושבת שהציבור נפגש איתי במקום הזה ומאמין בי. תראה, מי שיקבע בסופו של דבר מי ראוי ומתאים להיות ראש ממשלה זה הציבור. וכבר היו דברים מעולם, לרשות, לנשיאות ארצות הברית, נבחר אדם עם פחות ניסיון פרלמנטרי משלי, לראש ממשלת בריטניה, נבחר קמרון, עם אדם עם פחות ניסיון פרלמנטרי משלי. אני חושבת שבשבע השנים שלי בפוליטיקה הוכחתי שאני שליחת ציבור מאוד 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 נאמנה, וגם אני מרשה לעצמי להגיד אפקטיבית. המהלכים שהובלתי בתור ח"כית, 42 חוקים שחוקקתי, שינויים מאוד דרמטיים, אני חושבת שהם יותר ממה שעשו רוב השרים בממשלה, באמת אני לא רוצה להיסחף, אבל בסופו של דבר אתה לא... את לא מפחדת אפילו לשבת בחדר כזה שיושבים על, אני יודע, על איזה מבצע סודי של איזה הפצצה ונכנסים פנימה ראש אמ"ן והרמטכ"ל וראש המוסד וראש שב"כ, ובסך הכל אין לך ניסיון בנושאים האלה. קודם כל, זה מסע כבד ואני מלאת חיל ורעדה ואני לא אומרת את זה לשם המליצה, והשאלה שלך היא לחלוטין שאלה לגיטימית. אני יכולה להבטיח לך שאני לא אגלה את היהירות, את הזלזול, את העבודה לבד לבד, כמו למשל שגילו נתניהו וברק כפי שעולה מדוח המרמרה. אתה רואה שני אנשים שנורא מרוצים מעצמם, יש להם ניסיון אדיר, ולכן הם לא שואלים אף אחד, הם לא מתייעצים עם כוחות הביטחון, הם מקבלים החלטה בטלפון בארבע עיניים. אתה רואה את דוח וינוגרד על מלחמת לבנון השנייה, את ההפקרות, את קבלת ההחלטות בין לילה, בלי לבדוק חלופות, זה לא יקרה לי, זה לא יקרה לי. אני אגלה את האחריות ואת הרצינות, ואני אקשיב לכולם, ואני לא אתעלם מראשי כוחות הביטחון, כפי שעושה זאת ראש הממשלה היום. ואני חושבת שלפעמים ניסיון רע הוא רע מפחות ניסיון. אני חושבת שאת, בצדק, את דוחפת ומתעקשת על אג'נדה חברתית, כלכלית, שזה צריך להיות בעצם נושא הבחירות הפעם, ולא עוד פעם הגרעין האיראני והביטחון וכל מה שקשור בזה. אבל את לא חוששת, הרי ראש הממשלה, הוא מכתיב את סדר היום, לא את מכתיבה את סדר היום. והוא יכול בשלושה חודשים האלה, במאה ושלושה ימים האלה, ליצור תחנות בסדר היום הזה שיסיתו כל הזמן, כל כמה ימים, את הנושא מהאג'נדה החברתית לאג'נדה הביטחונית. תראה, קודם כל אני מאמינה שהאג'נדה החברתית היא האג'נדה הביטחונית. החוסן הביטחוני שלנו
וזה שיש לנו צבא כל כך חזק ומוכשר ומיומן, לא מגיע מאיזה מטוס קרב שקנינו בכספי הסיוע האמריקאי, אלא מהעובדה שיש לנו חבר'ה אינטליגנטים ומוכשרים שגדלו במערכת חינוך שהיא עדיין סולידרית, מתחושת הסולידריות והערבות ההדדית. וכשהמרקם החברתי מתפורר ואיש לנפשו, והפערים הם הגדולים בין כל מדינות ה-OECD, החוסן הביטחוני שלנו מתערער, הרצון של האנשים לשרת את מדינתם מתערער. לכן אני לא מבדילה כאן בין סדר יום ביטחוני לבין סדר יום חברתי וכלכלי ומוסרי. ואני לא רוצה לחשוד בראש הממשלה שהוא יעשה דברים כאלה. באמת, נורא קל לי להגיד את זה. אני רוצה לבטוח בו, כי הוא ראש הממשלה שלי גם, למרות שאני מתנגדת לו לחלוטין אידיאולוגית. אני לא רוצה לחשוב שהוא יבצע איזשהם מהלכים ביטחוניים לצורך תעמולת בחירות, והציבור היום מאוד מאוד אינטליגנטי, הוא שואל שאלות. אני רואה מאנשים אפילו שמתנגדים לעמדותיי, אני רואה כמה הם בקיאים בחומר, כמה אכפת להם, כמה הנושא הזה הוא בנפשו של כל אחד, ואני סומכת על הציבור שיקבל את ההחלטה הנכונה. אנחנו מאוד מודים לך, ורק יש בקשה קטנה, אני יודע שאת לא רוצה לדבר על שמות של אנשים שנכנסים, אבל בכל זאת, אם יגיע מישהו מתוכנית המקור למפלגה שלך, תעזרי לו. תעזרי לו, אנחנו עושים קצת שתדלנות. אם את יכולה לעזור לירון, אם את יכולה לקחת את ירון. ירון היא תיקח כבר, תשמע, זה כבר שר בממשלה. משוריין. חבר'ה, אצלנו זה לא ישראל ביתנו וזה לא ש"ס ולא המנהיג מחליט, אלא פריימריז פתוחים ודמוקרטיים, תצטרכו להזיע, לרוץ, להופיע לפני קהל, לקשור קשרים, ואז יהיה לכם סיכוי טוב. רק תעזו לא להצביע למי שאני. תודה רבה, תודה רבה. תודה רבה, ערב טוב. המרן יחליט, האם אריה דרעי...